הרב כתב באחד מספריו על פי הזוהר על שבע אדמות מתחתנו ששם יש סוג של חיים. יש אנשים שאומרים שראו חייזרים, אולי ראו את אותם אנשים, וגם רציתי לדעת האם הרב מתכוון לשדים או ליצורים אחרים. יש באמת בזוהר הקדוש כתוב שיש מקומות בעולם, זה לא בכל כדור הארץ, אבל יש מקומות בעולם שמתחת לאדמה יש כמו שבע קומות, ובכל קומה יש יצורים מסוג אחר. הזוהר מתאר איך היצורים האלה נראים. גם הזוהר מספר על אחד מחכמי התקופה ההיא של רבי שמעון בר יוחאי, שראה יצור כזה יוצא מבין הסלעים, סדק בין הסלעים, שזה פתח של היציאה שלהם משם, שהוא יצא ומתאר איך הוא נראה מאוד מוזר בהופעה שלו. אם היו רואים אותו היום, היו אומרים זה חייזר. אז בספר, במהפך בחלק הראשון, יש פרק בשאלה האם יש חיים בכוכבים אחרים. אז הבאנו את מה שאמר מרדכי שרעבי על פי הזוהר, את דעת ספר הברית, שאומר על הפסוק, אור ומרוז על שלא באו לעזרת השם בגיבורים, שלדעתו, בגמרא כתוב שמרוז זה כוכב, אז הוא מסביר על פי זה שלדעתו יש חיים בכוכבים אחרים, אחרים לא הסכימו איתו, שם הבאנו בספר את כל הדברים. אז גם הבאתי שם את לשון הזוהר, שהיצורים האלה שנמצאים במקומות מסוימים מתחת לאדמה, פעמים שהם יוצאים החוצה. אז מה שרואים היום חייזרים, עדויות שיש, אז כמו שהציבור יודע, הרבה מהעדויות זה רמאות, שאנשים סתם המציאו סיפורים. יש עדויות שהן דמיונות, שאנשים דמיינו שהם רואים וסיפרו ש... אבל יש גם עדויות שהחוקרים טוענים שאלה עדויות שנשמעות אמינות, לפי כל הסימנים, כל צורות המחקר והבדיקות של אנשים משכילים ונבונים שמעידים על יצורים מוזרים שאין אותם בעולם. אז שם ציינתי שייתכן שהיצורים האלה שהם רואים, וזה לא חייב לומר שבאו מכוכבים אחרים, אם באמת זה נכון שראו יצורים כאלה, זה יכול להיות או יצורים שנמצאים בעולם שלנו, בקומות היותר פנימיות באותם אזורים, או שדים. חז"ל אומרים שיש יצור שנקרא שד, שהוא לא נמצא שם למטה, נמצא על פני העולם. ויש מלאך שהוא יצור רוחני לחלוטין, יש אדם שהוא יצור שמורכב משני חלקים, גוף חיצוני ונשמה פנימית, ויש שד שאומרת הגמרא, בשלושה דברים דומים למלאכים, בשלושה דברים דומים לבני אדם. הוא יצור שהוא רוחני וגשמי מעורבב, לא כמו אצלנו נשמה בתוך גוף, אלא הוא כולו מקשה אחת, אבל הוא מדובר ברוחני על גבול הגשמי. לכן יש שלושה דברים שהוא דומה למלאכים, שלושה דברים דומה לבני אדם. רק מה שצריכים להיות רגועים, שבארץ ישראל אין להם רשות להיכנס. אז בארץ אין מה לדאוג מהעניין הזה של השדים.